קנה. כן. ויגענו חומש? איזה חומש? חומש עם תאירה? תביא חמשה חמשה תאירה, תביא מודל. פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשת במדבר שנת תשפ"ג. נקדיש את השיעור לעילוי נשמת בר קנה בת רחל מרים לבית רבלסי, ולהבדיל לרפואת רבנו שלמה בן שמחה בתור שאר חולי ישראל. פרשת השבוע, פרשת במדבר, מתחילים את חומש הפקודים, החומש הרביעי מארבעה מחמישה חומשי תורה, והחומש הזה נקרא בלשון חז"ל חומש הפקודים. השם חומש הפקודים ניתן לו על שם הספירה שסופרים את עם ישראל. יש לנו כאן בפרשת השבוע שלנו, פרשת במדבר, יש לנו ספירה אחת של עם ישראל, והספירה הבאה יש לנו בפרשת פנחס. משה רבינו מקבל אותם במניין, אומרים חז"ל, ומחזיר אותם במניין. לאחר שמשה רבינו מעביר את ההנהגה ליהושע, הסופרים אותם פעם נוספת. פרשת השבוע, פרשת במדבר, היא ברוב השנים המקדימה את חג השבועות. לפני שניגש לעניין, וכבר דיברנו עליו כמה וכמה פעמים, הפעם נראה אותו בצורה קצת שונה. הטור כותב שיר לגבי קביעת המועדים. כותב הטור, פקדו ופסחו. קודם כל פקודה, לשון צו, ואחר כך פסח. ובמעוברת, כאשר השנה היא שנה מעוברת, סגרו ופסחו, סוגרים את המצורה, ואחר מכן פסח. מנו ויצרו, קודם כל מונים את בני ישראל פרשת במדבר, ואחרי זה חג העצרת. צומו וצלו, קודם כל צמים צום תשעה באב, ואחר כך פרשת ואתחנן. עמדו ותיקו. כותב לנו הטור, הפרשה המקדימה לפני חג השבועות היא פרשת מנו. זה פרשת השבוע, פרשת במדבר, שבה מונים את בני ישראל. לפני שאני אכנס לנושא הזה של מנו ויצרו, שזה בעצם הנושא שלנו השבת בשיעור היום, הייתי רוצה לעמוד על הערה נפלאה שראיתי בספר שנקרא שערי שבועות. הספר הזה, שערי שבועות, של הרב שלזינגר, הוא עומד על הערה נפלאה. החל מפרשת בו, שם בעצם מתחילה התורה, שם מתחילים מצוותיה של תורה. כמו שכידוע לכולם, רש"י כותב, לא הייתה התורה צריכה להתחיל, אלא מהחודש הזה לכם ראש חודשים. למה? כי המהר"ל מסביר שתורה נקראת תורה מלשון הוראה. זה ספר הוראות. מהיכן מתחילים ספר ההוראות שלנו? מפרשת בו, שם מתחילים החודש הזה לכם ראש חודשים. אגם, שיש לנו כמה מצוות שנאמרו קודם לכן, אבל אנחנו לא מתייחסים למצוות שנאמרו קודם לכן, כי לעבורנו המצוות זה רק מה שמשה רבינו ציווה אותנו, שנאמר, תורה ציווה לנו משה מורשה קהילת יעקב. אז לכן, מתחילת המקומות שמשה רבינו מצווה אותנו,
זה החל בפרשת בו ואילך. מבו עד פרשת וילך, עד וילך, כמעט אין פרשה שאין בה מצווה. וילך, שם נשנעות שני המצוות האחרונות, תפרש י' ב' תפרש י' ג', תפרש י' ב' מצוות הקהל, ותפרש י' ג' מצוות כתיבת ספר תורה. ובכך מסתיימים מערכת המצוות. אחרי זה יש לנו פרשת האזינו, ופרשת וזאת הברכה, שעוסקות בפרשת שירה, שירת האזינו, ופטירת משה רבינו וברכותיו, וזאת הברכה אשר ברך משה איש האלוקים את בני ישראל לפני מותו. אז זה הסדר שיש לנו. כמעט בכל פרשה יש מצווה. אומר הספר שערי שבועות, ישנם במצווה הזה, מבו עד וילך, ישנם שלוש פרשיות שאין בהן מצוות. האחת היא פקודי, בחומש שמות, השנייה היא פרשת במדבר, שנקרא השבת, והפרשה הנוספת היא בהמשך פרחומש במדבר, זו פרשת בלק. אלה שלוש פרשיות שאין בהן מצוות. מה שהוא כותב שאין בהן מצוות, זה לפי הספירה של החינוך. לפי ספר החינוך אין בהן מצוות. אני לא נכנס כרגע לנושא, כיוון שייתכן שלשיטות אחרות יש בפרשה הזאת מצווה. ולא יבואו לגרות כבלה את הקודש ומתו. יכול להיות שיש כאן כמצווה, אבל החינוך כותב בפרשה לחשבוננו, אין בפרשה זו מצוות. שואל הספר שערי שבועות, שאלה מאוד יפה. בכל פרשה, אם הזכרנו פרשת פקודי שאין בה מצווה, אבל ברוב השנים פרשיות ויקל פקודי מחוברות. וברגע שמחוברות, אם הרב רוצה לתת דרשה, והדרשה היא על משהו בפרשת שבוע, זה נושא הלכתי, אז יש לו פרשת ויקל, ומשם הוא יכול להיכנס לתוך הנושא ההלכתי, אגם שיש לו גם פרשת פקודי, אבל הוא מדבר על ויקל, ויוד הוא מדבר על הויקל, שם נמצא עיקר העניין. כשיש לנו פרשה כמו בלק שאין בה מצווה, ישנם קהילות מסוימות שפרשת חוקת בלק מחוברות. כך נוהגים הבלדים. אצל הבלדים זה תמיד מחובר, פרשיות מחוברות, הם מפרידים מתות מעשי, תמיד אצלהם מחובר. בחוץ לארץ ישנם שנים מסוימות שגם חוקת בלך בחוץ לארץ מחוברים, לא ניכנס כרגע לחשבונות. אז גם אם רב רוצה לדבר על משהו הלכתי, והוא תימני, אז ודאי אין לו בעיה. יש לו חוקס בו לו, אז הוא מדבר על חוקס ויצא ידי חובת בלק. אבל הוא שואל, תראה דבר מעניין, שהפרשה היחידה לא לבלדים ולא לשעמים ולא לזה, אף אחד לא. פרשת במדבר, אין בה שום מצווה. פרשה שבאה לפני מתן תורה, אתה מחכה למתן תורה, הייתי מצפה שיהיה פה לפחות כמו פרשת כי תצא, 74 מצוות, שיהיה לך השבת הקדמה למעמד הר סיני, היית מצפה שיהיה כמות מצוות יפה שתהיה לך. למה? כמו שאתה מושא שאחרי חג השבועות יש לנו פרשת נשא, שם ברוך השם יש לנו 176 פסוקים, אומרים, התחתנת עם התורה, אז בוא עכשיו תלמד בבקשה את הפרשה הארוכה ביותר, את המדרש הארוך ביותר, את הזוהר הארוך ביותר, תלמד את זה, וכאן יש לך את כל המצוות, הפסוקים שיש לך כאן בפרשה. שבת לפני חג השבועות, שום מצווה אין בה. וכל מה שמייחדים את הפרשה הזו, זה מנו וייצרו, סופרים את בני ישראל. ודאי שכל אחד שואל את עצמו, מה סיבת הדבר. אז התשובה שאומר הספר שערי שבועות לקוחה מספר חידושי ערים, שאמר החידושי ערים, ידוע לכולם, יש את המשנה במסכת אבות בפרק ג', מה שכתוב בתנת ואליהו ממש בהתחלה, מה שמופיע במדרש והעיקר הבא, פרשת ת', דרך ארץ קדמה לתורה. זה היסוד, או אם תיקחו את זה בלשון אחרת, תקחו, אם אין דרך ארץ, אין תורה. אז מילא היסוד הגדול שיש לנו, זה דבר ראשון לדעת, שדרך ארץ קדמה לתורה. אמר החידושי הערים, השבת הזאת היא שבת של דרך ארץ קדמה לתורה. אנחנו מכינים את עצמנו לקראת קבלת התורה, וזה הדרך ארץ הקדמה לתורה. אלה הדברים שאומר החידושי הערים. על פי היסוד של הדברים האלה, בוודאי ובוודאי, שאנחנו נמצאים בסיומם של ספירת העומר. היום ספרנו 43 יום לעומר, מתקיימים, נכנסנו כבר לשבוע השביעי של ספירת העומר. והספירה הזאת מבטאת, כידוע לכולם, שהספירה הזאת מבטאת גם הכנה לקראת קבלת התורה, סופרים, אל היום הנחשף, כמו שכותב ספר החינוך, אל היום חג השבועות, כאשר העבודה שלנו בימים האלה היא להכין את הנפש שלנו, כמו שאומר רבנו יונה בפרקי אבות,
על מה שהמשנה אומרת, שאם אין דרך ארץ, אין תורה, אומר רבנו יונה, ולא תשכון התורה במי שאין לו מידות טובות. ולכן ספירת העומר, כמו שמחלקים הארי וגוריו, מחולק ללב טוב. יש לנו למדבט עד לג בעומר, יש לנו פעמיים 16, 16, 16 ו-17. ה-17 זה טוב. החלוקה יש לנו עד למדבט זה עד לג בעומר, מלג בעומר והלאה יש לנו עוד 17 יום, וזה העבודה על לב. עד אז עבדנו על הלב, עכשיו עובדים על הלב שיהיה טוב. אז זה החלוקה של לב טוב, זה החלוקה שישנה בין שניהם. אלה הדברים שאומרים רבותינו. כידוע לכולם, אמנם תלמידי רבי עקיבא פסקו מלמוד בלג בעומר, אבל כידוע לכולם, מה שכתוב בספרים, שגם נפטרו בהמשך, אבל מי שלא נהיה חולה עד לג בעומר, לא נהיה חולה אחרי לג בעומר. אבל גם אחרי לג בעומר גם המשיכו למות. כל אלה שהיו חולים קודם לכן, הם המשיכו למות גם לאחר, פסקו מלמות הכוונה שהפסיקו כבר להיות חולים. אבל אלה שסחבו את המחלות מקודם, המשיכו את זה אחר כך. על מה מתו תלמידי רבי עקיבא? על שלא נהגו כבוד זה בזה, על נושא של מידות. הנושא של מידות זה הנושא, ומתו דווקא בימים האלה שבין פסח לעשרת, שעיקר העבודה של האדם בהם, היא הנושא של המידות שלו, על זה האדם צריך לעבוד. ויות ואדם צריך לעבוד על המידות, אז לכן יש לנו 48 קניינים שהתורה נקנית בהם. כל חלק בעניין של קנייני התורה זה עבודה על המידות שלנו, עד שנגיע ליום האחרון, שכותב הספרים הקדושים כותבים, שאדם צריך לקחת את כל ה-48 ולחזור אליהם, זה ביום ה-49 לקראת קבלת התורה. אומר לנו החידושי הערים, השבת הזאת נקראת בשם שבת דרך ארץ. רבי מנחם מנדל מבורקה אמר אותו משפט, אמר את זה כפשוטו, אמר, שבת לפני פסח נקראת שבת הגדול, שבת לפני יום הכיפורים נקראת שבת תשובה, שבת לפני שבועות נקראת בשם שבת דרך ארץ, זה השם שלה, משום שדרך ארץ קדמה לתורה. אותם דברים שדרך ארץ קדמה לתורה מופיע בתנת ואליהו ממש בהתחלה, על הפסוק לשמור את דרך עץ החיים, מלמד שדרך ארץ קדמה לעץ החיים, ואין חיים אלא תורה, שנאמר עץ חיים היא למחזיקים בה. אז העניין הזו שדרך ארץ קדמה לתורה, אלה הדברים שמלמדים אותנו רבותינו, זה התכונה של השבת הזאת. הייתי רוצה לעמוד על קטע קצר בעניין שדרך ארץ קדמה לתורה, הגם שיהיו צריכים לעמוד על זה בשיעור בפני עצמו, מה זה דרך ארץ קדמה לתורה, אבל ממש אני רוצה לעמוד בקצרה על רעיון שמביא הספר שמן ראש בפרשת במדבר וללמוד אותו בסייעתא דשמיא. לפני מעמד הר סיני, אומרת התורה, לאחר שהקדוש ברוך הוא מצווה את משה רבינו לצוות את עם ישראל להתכונן לקראת מעמד הר סיני, אומרת התורה, ויענו כל העם יחדיו ויאמרו כל אשר דיבר השם נעשה. וישב משה את דברי העם אל השם, משה רבינו מחזיר לקדוש ברוך הוא את מה שעם ישראל אמר, נעשה. שואל רש"י, וכי משה רבינו היה צריך להשיב לקדוש ברוך הוא? בשביל מה צריך להשיב לקדוש ברוך הוא? מה, הוא לא יודע מה עם ישראל ענה? אם הוא יודע, עין רואה ואוזן שומעת וכל מעשיך בספר נכתבים, צריך לחזור לקדוש ברוך הוא להגיד, ריבונו של עולם, הייתי, הם אמרו כל אשר דיבר נעשה. הקדוש ברוך הוא שמע שאמר נעשה. הוא שומע כל מילה שאנחנו מדברים. אז מה אתה שואל שאלות? אלא בא כתוב ללמדך דרך ארץ ממשה, אומר רש"י. שתלמד דרך ארץ. מה דרך ארץ? שלא אמר, הואיל והוא יודע, מה אני שאני עכשיו יחזיר לו. מה לא צריך להחזיר לו? מה, הוא לא יודע? הוא יודע, מה צריך להחזיר לו? אתה רוצה להודיע למישהו שאין לו טלפון, אתה רוצה להודיע למישהו, אבל הקדוש ברוך הוא יודע שעם ישראל אמר נעשה ונשמע, אמר נעשה בינתיים. אז מה צריך להחזיר לו? אלא לימדך תורה דרך ארץ, שמה? שאמר משה רבינו, אני לא אומר, הואיל והקדוש ברוך הוא יודע, למה צריך להשיב לו? לכן למדנו שההקדמה למתן תורה, לפני מתן תורה, שעם ישראל אמר נעשה, מיד משה רבינו החזיר את זה לקדוש ברוך הוא, ואמר בבקשה, הייתי אצלהם, והם אמרו נעשה. למה? ללמדך תורה דרך ארץ, תלמד דרך ארץ. מה זה כל כך חשוב עכשיו ללמוד דרך ארץ? כי דרך ארץ קדמה לתורה. עוד לפני שיש לך קבלת התורה, אומר רש"י, תראה מה עשה משה רבינו. משה רבינו, הדבר הראשון, הלך להשיב לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, זו התשובה שקיבלתי מהם. הנה תשובה אחת. ולכן, אותו דבר, כותב הספר אור החיים הקדוש. הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבינו, כה תאמר לבית יעקב ותגיד לבני ישראל. הוא אומר, בבקשה, לך תצווה קודם את הנשים, כה תאמר לבית יעקב ותגיד לבני ישראל. משה רבינו לא עשה כן. מה משה רבינו עשה? אלא מתחילה קרא לזקני העם, וישם לפניהם את כל הדברים האלה אשר ציווהו השם. למה הוא עשה את זה? אומר אור החיים הקדוש,
כי חש משה רבינו דילמה חס וחלילה יענו מהעם תשובה שלא כהוגן. אולי העם יענה תשובה שהיא לא כהוגן. מה שאין כן הזקנים, האנשים המבוגרים, הזקנים שיש בעם ישראל, מובטחו בהם שתשובתם תהיה כהוגן. אמר משה רבינו, הם ודאי יגידו נעשה ונשמע. ולכן, ואחר שישיבו הזקנים כהוגן, העם ייתו אחריהם. אם הזקנים יגידו, אז גם העם ילך אחריהם. למה? כיוון שהעם נתן כבוד לזקנים. אם הזקנים אמרו נעשה, אנחנו אחריהם. ונראה עוד, כי רצה משה ללמד את בני ישראל, שיש לכבד את הזקנים, כי מעלתם יתרה על כל העם, וכמו שציווה השם בתורתו, מפני שיבה תקום והדרת פני זקן. דבר ראשון, לכבד את הזקנים, מדברים, דבר ראשון, מדברים עם הזקנים, עם המבוגרים בעם. בילקוט שמעוני, בספר ישעיהו, על הפסוק ונגד זקניו כבוד, אומר המדרש, לא במקום אחד ולא בשני מקומות, אתה מוצא שחלק הקדוש ברוך הוא כבוד לזקנים, אלא בכל מקום, הקדוש ברוך הוא מכבד את הזקנים. ואף לעתיד לבוא, חולק כבוד לזקנים. גם לעתיד לבוא, הקדוש ברוך הוא יחלק כבוד לזקנים, זה מה שנאמר, ונגד זקניו כבוד. וכן אתה מוצא שהקדוש ברוך הוא מסתער על זקן אחד כנגד כל ישראל. ולא דברים קל וחומר. אם מי שאמר והיה עולם עתיד לחלק כבוד לזקנים, על אחת כמה וכמה, שבשר ודם צריך לחלוק לכבוד לזקנים. אז למדנו כאן, שעוד לפני מתן תורה, לפני שהוא בא להציע, כתאמר לבית יעקב ותגיד לבני ישראל, מה עשה משה רבינו? הלך לפני הזקנים, ולהורות, מה הוא רצה להורות לנו? שתדע עד כמה אדם צריך לתת כבוד לזקנים, שמורישים לנו את נחלת האבות, הם מעבירי המורשת מדור לדור, לכן צריך לכבד את הזקנים. עד כאן הדברים. באה הגמרא, במסכת ברכות, אומרת הגמרא, מרגלה בפומי דאביי, לעולם יהא אדם ערום ביראה, ומרבה שלום עם אחיו, ועם קרוביו, ועם כל אחד. לדאוג לעשות שלום במשפחה שלו, עם הידידים שלו, ואפילו עם נוכרי בשוק. גם נוכרי בשוק, תגיד לו שלום. כדי שיהיה אהוב למעלה ונחמד למטה. כדי שאדם יהיה במצב של אהוב למעלה ונחמד למטה. ויהיה מקובל על הבריות. אמרו עליו על רבן יוחנן בזכאי, שלא יקדימו אדם שלום מעולם, אפילו נוכרי בשוק. רבן יוחנן בן זכאי, נשיא ישראל, אמרו עליו שלא היה אדם אחד שיקדים לו שלום. הוא אמר שלום לכל אחד ואחד. ועוד אמרו, אמר רבי חלבו, אמר אבונה, כל שיודע בחברו שהוא רגיל ייתן לו שלום, אחד רגיל יודע שהחבר שלו תמיד נותן לו שלום, יקדים לו שלום, שנאמר בקש שלום ורודפהו. ואם נתן לו שלום ולא יחזיר לו, אם אתה נותן לו שלום, אחד אמר לך שלום ואתה לא מחזיר לו, נקרא גזלן. למה? שנאמר גזלת העני בבתיכם. אומרים חזל, העני אין לו שום דבר, רק אתה אומר לו שלום, זה מה שיש לו. עד כאן הדברים. בואו נראה דבר פלאי שמביאה הגמרא במסכת שבת דף פ"ט. אמר רבי יהושע בן לוי, בשעה שעלה משה למרום, מצאו לה הקדוש ברוך הוא שהוא יושב וקושר כתרים לאותיות. מה שאני מקריא עכשיו זה משבת דף פ"ט עמוד ב', אבל מקור הדברים מופיע בגמרא במסכת מנחות, שמשה רבינו עלה למרום וראה שהקדוש ברוך הוא עושה כתרים לאותיות, ושם הוא שאל אותו, למה אתה עושה כתרים לאותיות? אמר לו, עתיד לעמוד אדם אחד בעולמי, ועקיבא בן יוסף שמו, ועתיד לדרוש על כל קוץ וקוץ, וכל תג ותג תילי תילים של הלכות. ככה אמר לו, בגמרא במסכת שבת לא מופיע כל הקטע הזה. אמר רבי יהושע בן לוי, בשעה שעלה משה למרום, מצאו לה הקדוש ברוך הוא שהוא יושב וקושר כתרים לאותיות. משה רבינו, כל השכמות שלו, אומרים חז"ל, כל עלייה של משה רבינו הייתה בבוקר. כך אומרים חז"ל. יפה מאוד. אמר לו הקדוש ברוך הוא, משה נכנס, והוא רואה את הקדוש ברוך הוא קושר כתרים לאותיות. משה רבינו לא אומר אף מילה. הוא מגיע למעלה, לא אומר אף מילה. אומר לו הקדוש ברוך הוא, משה, אין שלום בעירך? אתם לא נוהגים למטה לומר שלום אחד לשני? מה זה אתה עולה למעלה? תגיד שלום, אומר הריף, עלית בבוקר, תגיד בוקר טוב. עלית בבוקר לקדוש ברוך הוא, תגיד בוקר טוב. כך אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו. אמר לפניו, ענה לו משה רבינו, ריבונו של עולם, כלום יש עבד שנותן שלום לרבו? אני אגיד לך שלום? אני? פחד. אני אגיד שלום. אומר לו הקדוש ברוך הוא, היה לך לעוזרני, אתה לא רוצה להגיד שלום, אתה מפחד? תגיד לי, ריבונו של עולם, תצליח בעבודה שלך. אתה נראה שאני עושה טאגים, לא?
להגיד לרבנו שלם, תצליח בעבודה שלך. אני מקריא לכם גמרא. זה גמרא בבקשה, כן? אני מקריא גמרא, שבת פ"ט עמוד ב', בבקשה. ותגיד, תצליח במלאכתך. מיד אמר לו משה רבינו, פסוק, ואתה יגדל נא כוח השם כאשר דיברת לאמור. רבנו שלם, יגדל כוח השם, תצליח בעזרת השם, שיהיה לך הצלחה. משה רבינו מברך את הקדוש ברוך הוא, פסוק, חומש במדבר, פרק י"ד, פסוק כ"ח, ואתה יגדל נא כוח השם כאשר דיברת לאמור. אומר רבן יהוידע על הגמרא הזאת, מה זה כתוב פה, ואתה יגדל נא כוח השם כאשר דיברת לאמור? אומר רבן יהוידע, לאמור, שמשה רבינו אמר לקדוש ברוך הוא, מה שאמרת לי לומר, שאני אברך אותך, יגדל נא כוח השם, הרי מה אמרתי לך? ברכה, יגדל נא כוח השם. זה דיברת אליי כדי לאמור. כל מה שאתה רוצה שאני אלמד לאחרים, לא שאתה צריך שיגידו לך שלום, לא שאתה צריך שיגידו לך בהצלחה, אבל אתה רוצה ללמד אותי, שאם אני פוגש בן אדם, תגיד לו בוקר טוב, תגיד לו שלום, תגיד לו שיהיה לך יום מוצלח, דבר איתו, מה אתה עובר עליו? זה לא עובר לידך בעל חיים, עובר בן אדם לידך, שיהיה לך יום טוב, תצליח, כשבור חייר לך הפנים, תן איזה מילה טובה, מה אתה כזה מומיה? לא מדבר שום דבר, דבר, שדר משהו, איזה ברכה לזולת. וזה מוסר השכל, כותב השמן ראש, אם מלך הכבוד יקפיד, ואיר למוישה רבינו בקבלת פנים הראשונה שלו בשמי מרום. הוא עולה למרום ומוצא את הקדוש ברוך הוא קורשי כתרים, מה הקדוש ברוך הוא עושה? מיד נותן לו הערה. מה הערה? משה רבינו, למה אתה לא אומר לי שלום? אי אפשר להגיד לו את זה אחרי יומיים, משה, ציפיתי, שבאת לבקר, תגיד לי שלום. על הסובך, רק נכנס, דבר ראשון, למה אתה לא אומר שלום? מה הוא רצה לומר? הוא הקדוש ברוך הוא רצה ללמד אותנו, מה? דרך ארץ קודמו לתוירו, דרך ארץ קדמה לתורה, תגיד שלום, תגיד שלום לבן אדם, אתה פוגש מישהו, תגיד שלום, זה מה שנאמר, יגדלנו כוח השם, מה שכתוב בפסוק, כאשר דיברת אליי, מה שאמרת לי, לאמור, להודיע את זה לאחרים, מה שנזכת בי ואמרת, תגיד שלום, היה לך לברך אותי בהצלחה, זה לא בשבילי, בשביל מי זה? לאמור, ללמד את כולם דרך ארץ, אתה פוגש בן אדם, תגיד לו בוקר טוב. הוא אומר, אני לא מכיר אותו, אז מה שאתה לא מכיר אותו? תבור לידו, תגיד לו בוקר טוב, תגיד לך בהצלחה, הוא יסתכל עליך מה קרה, אבל בסדר גמור. תגיד לו שלום, זה דרך ארץ קדמה לתורה. רבותיי, כמה בני אדם עוברים ליד בני אדם ובכלל לא רואים אותם, לא סופרים אותם. לא שלום, לא להתראות. הוא שם את הכובע בצד הזה בכלל, שלא יראה שום דבר, לא תעשה שום דבר, לא שום... עמותיי, זה מה שכתוב כאן. ועל זה אנו מתפללים, עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו. שנלמד שהשם ביקש שלום עם משה רבינו במרומיו. עושה שלום, הקדוש ברוך הוא שהוא במרום, ביקש ממשה רבינו, תגיד לי שלום. שיעזרנו גם כן לומר כך ולומר שלום. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו. שגם אנחנו נלמד להגיד אחד לשני שלום. אומר, אתם הולכים לקרוא מגילת רות. מה אומר בועז לקוצרים? מה אומר להם? השם עמכם. נכון? פירוש דבר הוא פונה לקוצרים, והוא מברך אותם. ולכן תלמידי חכמים מרבים שלום בעולם. ומה מרבים חכמים מרבים שלום בעולם? אומרים שלום לכל אחד. אומרים שלום לכל אחד, מרבים שלום. וזהו שנאמר, ורם שלום בנייך. דהיינו דעת תלמיד חוכם הם הלימודי השם. הם לומדים את ההנהגה שהקדוש ברוך הוא אמר, למוישה רבינו, תגיד לי שלום, היה לך לברך אותי שאני אצליח בדרכי, ורם שלום בנייך. על זה מלמדים את כולם להגיד שלום. וכאן הוא מסיים. בפסוק בתהילים שאמר דוד המלך מזמור למדי, כי לא שלום ידברו. דוד המלך מתלונן שעם ישראל לא אומר שלום אחד לשני. שאין עונים ומברכים בשאלת שלום. במה המשך של הפסוק? ירונו וישמחו חפצי צדקי, ויאמרו תמיד יגדל השם, החפץ שלום עבדו. מה כתוב כאן? הוא אומר דבר נפלא. כתוב לא שלום ידברו. אנשים לא אומרים שלום אחד לשני. הם לא אומרים, אומרים, תדע לך, אתה רוצה לדעת איך לתקן את זה? ויאמרו תמיד יגדל השם. לומדים מה שהקדוש ברוך הוא מה? אמר למוישה רבינו, תברך אותי. ומה אמר לו משה רבינו? ואתה יגדל נא כוח השם כאשר דיברת אליי לאמור. שמה? ללמוד, להגיד שלום לכל אדם. וזאת למה? משום שדרך ארץ קדמה לתורה. זה היסוד הגדול שמלמדים אותנו כאן רבותינו בעניין הזה בסייעתא דשמיא. אחרי שלמדנו את זה, נוכל להיכנס לאט לאט לפרשת השבוע שלנו,
אלא קטע שנאמר בטור שאת האדם צריך לקרוא פרשת במדבר לפני חג השבועות. זה מה שנאמר, מנו ויצרו, זה היסוד. רבותיי, מנו ויצרו הזה, הוא מתחיל כבר מפרשת שבוע שעבר, למי שזוכר. הבאנו דגבי הגמרא שעזרה הסופר תיקן להם לישראל, שיהיו קוראים כללות שבתורת כהנים קודם לעצרת, וכללות שבמשנה תורה קודם לראש השנה. מהי טעמה, אומרת הגמרא, כדי שתכלה שנה וכללותיה? שואלת הגמרא, אני מבין שקוראים כללות לפני ראש השנה, שאלה בתשרי, כדי שתכלה שנה וכללותיה. אתו עצרת ראש השנה? עצרת זה ראש השנה? אומרת הגמרא, עצרת זה ראש השנה. למה? שבו נידונים על פירות האילם. נידונים שם על פירות האילם. נו, דיברנו בשבוע שעבר, מה זה נידונים על פירות האילם? בחג הפסח אנחנו לא, בחג הפסח אנחנו לא מוצאים סתורה, כיוון שנידונים על התבועה. למה כאן? בגלל שנידונים על פירות האילן, דווקא כאן אנחנו מוצאים ספר תורה. מה הסוד הטמון כאן? אז הסברנו בשבוע שעבר, דברי השלה, דברי הרוקח, הסברנו בשבוע שעבר בהרחבה. רבותיי, אני רוצה לעמוד ברשותכם, להראות לכם עד כמה הנושא של קריאת פרשת במדבר לפני ראש השנה, לפני חג השבועות, כמה היא מהותית. נכון, אני כבר מקדים ואומר, לשיטת הבערן הבית יוסף, זה לא לעיכובה. כשאני אומר זה לא לעיכובה, כיוון שלשיטת מרן הבית יוסף בתו כ"ח, יש דעה שאומרת, יכול להיות עוד שבת, יכולה להיות עוד שבת, בין הכללות לבין חג השבועות. ישנם שנים מסוימות שגם פרשת נשא מקדימה את חג השבועות. בשנים מעוברות מסוימות, פרשת נשא מקדימה. ברוב השנים במדבר קודמת, אבל ישנם שנים מסוימות שפרשת נשא קודמת. לשיטת הבית יוסף זה לא קורה. אין דבר כזה שקוראים פרשת נשא לפני חג השבועות. חייב להיות מנו ויצרו. קודם עולים את בני ישראל ואחרי זה חג העצרת. לשיטת מרן הבית יוסף בתו כ"ח, יכולה להיות שבת נשא גם כן קודם. רבותיי, אם המטרה שתהיה שבת אחת חוצצת, זה רק בגלל שתוספות אומר במסכת מגילה, שאסור להסמיך את הכללות לחג, אז זה לא העניין הוא של מנו ויצרו. היה צריך לומר, ויש לקרוא את הכללות לפחות שתי שבתות לפני החג. זה מה צריך לעשות. אם יש לך פרשת נשא קודם, לפני החג, אתה יכול לקרוא את הכללות בפרשת במדבר. אתה יכול לקרוא אותם שם. הדגש שהיה צריך להיות מושם על מה? שאסור להסמיך כללות החג. אם אתה לא מסמיך כללות החג, אתה יכול לקרוא כללות בפרשת במדבר, והסיום שלהם, אחרי זה יש לך בת חושטת, פרשת נשא. אבל לא כך נאמר. אומר מה? מנו ויצרו, קודם כל מונים את בני ישראל, ואחרי זה חג העצרת. סימן שעל מה שם הדגש? מה הדגש שיש לנו? הדגש הוא על מה? במדבר לפני חג השבועות, זה הדגש. לכן מנו ויצרו. רבותיי, זה עוד יותר חזק ממה שאנחנו חושבים. כותב במהרית, בשאלות ותשובות, אור החיים, בחלק ב', סימן ד', מה קורה בשנה מעוברת? פסח, היה שבת לפני פסח, היה שבת מצורע. פסח, א' דה פסח היה בשבת. שביעי של פסח הוא יום שישי. השבת שלאחר מכן זו שבת רגילה. אנחנו עדיין לא אוכלים חמץ, כיוון שעדיין לא הסתיים הפסח, אבל זו שבת, אין יעלה ויבוא, שבת רגילה. מה קוראים באותו שבת? אם שבת קודם קראת פרשת מצורע, מה אתה קורא שבת שאחרי פסח? אחרי מות. יפה מאוד. אנחנו בשבת כזאת, אנחנו יושבי ארץ ישראל, קוראים פרשת החרמות. בחוץ לארץ אין החרמות. למה? כי בחוץ לארץ זה יום טוב שני של גלויות. הם קוראים את הפרשה של יום טוב שני של גלויות. מה אנחנו קוראים? החרמות. שבת לאחר מכן אנחנו קוראים קדושים. מה הם קוראים בחוץ לארץ? החרמות. רבותיי, וככה זה רץ. אנחנו נקרא אמור, הם יקראו קדושים. אנחנו נקרא בהר, הם יקראו אמור, וכך אנחנו רצים אחד אחרי השני. עד מתי? עד מטות מסעי. עד מטות מסעי בסוף במדבר, אנחנו רצים אחד אחרי השני. רבותיי, מה זה? נשאל המהרית שאלה. בשבת שאנחנו קוראים פרשת קדושים, כן? הם צריכים לקרוא מה? אחרי מות קדושים, ולהתחבר איתנו. אחרי מות קדושים אנחנו מתחברים תמיד, או מקסימום, שאנחנו קוראים בחוקותיי, הם יקראו בהר בחוקותיי, ונתחבר. מה קורה?
מי שנוסע לחוץ לארץ שומע פרשה פעמיים, אותו פרשה פעמיים. ומי שבא מחוץ לארץ לפה, חסרה לו פרשה. הדבר ראשון צריך לדעת, לא לנסוע לחוץ לארץ. זהו. שנה כזאת לא נוסעים. או שאתה נוסע, תישאר עד אחרי תשעה באב. שהנה עוד דשא ארוך, אתה חוזר, חסר לך פרשה, צריך לאסוף 10 אנשים לקרוא, הסתבכת. לכן זה בעיה. לכן מה? לכן אנחנו מבדילים איתם עד מטות מסעי, אנחנו לא מתחברים איתם. נשאל המעריץ, שאלה נפלאה ביותר. למה אנחנו לא מתחברים בפרשת קדושים, יקראו אחרי מות קדושים? למה סוחבים את זה עד מטות מסעי? אתה יודע מה המעריץ עונה תשובה? אומר המעריץ, אתה יודע למה מושכים את זה עד אז? כדי להרוויח שפרשת במדבר תהיה לפני חג השבועות. לנו יש פרשת נשא לפני חג השבועות. וכל יושבי חוץ על הארץ קוראים במדבר לפני חג השבועות. שווה להקדים במדבר לפני חג השבועות, העיקר, ולא כמו שאנחנו נקרא פרשת נשא. פלאי פלאות, מה כל כך חשוב בפרשת במדבר ששמים אותה בפרונט? טוב, אנחנו הולכים בעזרת השם לבאר את הדברים. דבר ראשון נביא, מה שאומר המהר"ם בנט, הבד ניקלשבורג, בעניין הזה. מה יש בפרשת במדבר? בחז"ל הקדושים בילקוט שמעוני בפרשת השבוע, אומרים חז"ל שבשעה שעם ישראל קיבלו תורה, באו אומות העולם ושאלו את הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אנחנו לא מבינים, מה ראו ישראל להתקרב יותר מכל אומה ולשון? מה קרה? שעם ישראל התקרבו יותר מכל אומה ולשון? אומר להם הקדוש ברוך הוא, הביאו לפוני ספר יוחסין שלכם. בבקשה, תביאו לי ספר יוחסין. אתם יודעים מאבא שלכם, מאמא שלכם, מסבתא שלכם, אתם יודעים יוחסין? אין לכם. שנאמר, אבו להשם משפחות עמים, כדרך שבניי מביאים, שנאמר פרשת השבוע, והתילדו על משפחותם. לעם ישראל יש מורשת, הוא יודע מי האבא ומי הסבא ומי הסבא רבא. הוא יודע, יש לו שולשלת. אתם אין לכם שולשלת, כמו שרשי כותב שם, כסלוחים, פסלוחים, אומר רשי. אף אחד לא יודע מי אבא שלו, מי אמא שלו, אף אחד לא יודע שום דבר. אנחנו יודעים, יפה מאוד. ולכן מה? אומר הקדוש ברוך הוא, אתן אין לכם ספר יוחסין, אתם לא יכולים לקבל תורה. זה בא ללמד אותנו שבזכות זה שהקדוש ברוך הוא אמר לאומות העולם, הביאו ספר יוחסין, ואין להם ספר יוחסין. ולעם ישראל יש ספר יוחסין. למה? פרשת השבוע שנאמר, והתיילדו על משפחותם לבית אבותם. הרי כשמשה רבינו קיבל כל אחד שהוא נצפר בפני משה רבינו, הופיע שם את כל השולשלת שלו. השם שלו ושם אבא שלו וסבא שלו. יש רשימה שלמה שעורכים שם. אז את תולדותם למשפחותם לבית אבותם, יש לך את ספר היוחסים שלהם. ממילא אתם אין לכם את זה, יוד ואין לכם את זה, אתם לא יכולים לקבל תורה. אומר המהר"ם בנט, על פי זה תבין טוב מאוד. למה בפרשה הזאת אומרת לנו, למה הפרשה הזאת צריכה להיות לפני חג השבועות? אתה יודע למה? מסיבה פשוטה מאוד. כי בפרשה הזאת קיבלנו כוח לקבל את התורה. מה הכוח שקיבלנו לקבל את התורה? כי יש לנו ספר יוחסין. בזה שיש לנו ספר יוחסין, אנחנו יכולים לקבל את התורה. לכן כאן נכתב והתיילדו על משפחותם לבית אבותם, זה הבסיס שיכלנו לקבל את התורה. ככה אומר המהר"ם בנט, תשובה נפלאה. הוא ממשיך הלאה בעוד נקודה. בעזרת השם, ביום שישי הבא עלינו לטובה, נאכל בעזרת השם חג השבועות, נאכל הרבה מאכלי גבינה. נכון? בעזרת השם, אני מקווה שכבר נערכתם באספקה מסודרת של הרים של גבינה, כי כתוב הרי גבנונים. כתוב הר גבנונים, צריך שיהיה הרים של גבינה, ברוך השם. בסייעתא דשמיא, מה פתאום אוכלים מאכלי גבינה, חוץ מזה שזה טעים? מה פתאום אוכלים את זה? אז הרבה תירוצים נאמרו בעניין. אחד התירוצים שנאמרו בעניין, כיוון שהיו בביתו של אברהם אבינו, אכלו בשר וחלב. מה כתוב בפסוק? ויקח חמאה וחלב, ובן הבקר אשר עשה, הם אכלו בשר וחלב. עלו למעלה, אמרו לקדוש ברוך הוא, מה, אתה נותן תורה לעם ישראל? מה פתאום אתה נותן תורה לעם ישראל? מה פתאום? הם לא יקמרו על המצוות, מה אנוש כתזכרנו, ובן אדם כתפקדנו, הם לא ישמרו את המצוות. אמר הקדוש ברוך הוא, רגע, סליחה, סליחה, ואתם כן שומרים את המצוות? התורה הייתה אצלכם 2448 שנים, ירדתם למטה לבית של אברהם אבינו, שלוש פעמים כתוב בתורה, לא תבשל גדי מחלב עמו, ואכלתם את כל בשר וחלב, אז מה אתם מאשימים אותו? נו, יוצא שבגלל שהם אכלו בשר וחלב, אנחנו זכינו לקבל את התורה, לכן אוכלים הרבה גבינה. אז מי שמאוד שמח שקיבלנו את התורה, שיאכל הרבה גבינה. זה מה שכתוב כאן. טוב, עד כאן הדברים של המהר"ם בנט, הבד ניקלשבורג. אני רוצה ללכת בעזרת השם להסבר אחר לגמרי וללמוד אותו בסייעתא דשמיא, ובואו נתחיל דבר דבור על אופניו. בפרשת השבוע שלנו מצווה הקדוש ברוך הוא את משה רבינו לספור את בני ישראל.
וידבר השם אל משה במדבר סיני באוהל מועד, באחד לחודש השני בשנה השנית יצאתם מארץ מצרים לאמור. שאו את ראש כל עדת בני ישראל, משפחותם לבית אבותם, במספר שמות כל זכר לגולגלותם. מבין 20 שנה ומעלה, כל יוצא צבא, תפקדו אותם נציבותם, אתה ואהרון. אומר רש"י במקום, שתפקדו אותם יהיו גם הנשיאים ביחד איתכם. לא רק אתם, גם הנשיאים. למה? הולכים כל אחד להגיד, אני מגד, אני מזבולון, אז כל נשיא צריך להיות שם בסביבה. יפה מאוד. כותב בעל הטורים על המקום, תפקדו אותם אתה ואהרון, כאן אתה ואהרון. בספירה הקודמת שהייתה בחודש תשרי, שהקדוש ברוך הוא אמר להביא מחצית השקל לעדנים, שם אהרון לא היה בספירה. למה? כי הספירה היא הייתה לאחר חטא העגל. לאחר חטא העגל אהרון לא יכול להשתתף בספירה. למה הוא לא יכול להשתתף בספירה? כי אהרון עשה את העגל, אומר בעל הטורים, רק משה רבינו היה בספירה ההיא, שמופיעה בפרשת כי תשא. בספירה הזאת גם אהרון הגיע. עד כאן דברים נפלאים מאוד. שואל רש"י, תגיד, כמה סופרים אותם? ירדו למצרים, אומרת התורה, ב-70 נפש ירדו למצרים. נכון? כך אומרת התורה. מספר הבאים 66, פרשת ויגש, יחד עם משפחת יוסף, כמה הם? 40. אומרים חז"ל 70. כמה חסר לך? חסר לך אחד. מי השלים? יוכבד. יפה. זה רק תירוץ אחד, אתם זוכרים, יוכבד. בסדר, שיהיה יוכבד. טוב, יוכבד השלימה. אז כמה מספר הבאים? ב-70 נפש ירדו אבותיך מצרימה. יופי. בכמה יצאנו ממצרים? כמה? כ-600,000. לא 600,000, כ-600,000. כמה חסר? אחד. שמעתם את התורה? לא אומרים 600. אומרים כ-600, חסר אחד, התורה לא תכתוב 600. כ-600, נכון? אחד יש לו 200 בחורים בישיבה, שואלים כמה יש לך? הוא אומר בין 300 ל-500. זה גם כן 200. זה גם 200. אבל הקדוש הוא לא כותב. כ-600, חסר לי אחד, אז זה לא 600. זה תורת אמת. כך נראית תורת אמת. רבותיי, כ-600,000, בראבו. יצאו ממצרים, כעבור כמה חודשים? 4 חודשים, 3 חודשים, עשו עגל. עשו עגל, מתו. כמה מתו? 3,000. בראבו. אז אתה יודע כבר כמה יש? היה קשר, נפטר בטח 3 חודשים, יש עוד אחד. יש עוד אחד. אז כבר יש 600,000, עכשיו רק 3,000. אז כמה הם עכשיו? כמה הם עכשיו? 500? 97. אתה יודע, בואו, הכל בסדר. סופרים אותם. כל אחד יביא חצי שקל, סופרים אותם עוד פעם מהספירה הזאת כדי... אמרת מתו 3,000. דייקת ואמרת לי כ-600,000. אז מה הבעיה? אתה יודע כמה יש? אומר, לא. תביא בבקשה כל אחד חצי שקל, ועשה מזה עדנים, ועדנים האלה תספור לי אותם. כמה הם יצאו כולם במספר? כמה יצאה? 603,550. בראבו, זה המספר. עם ישראל נספר? 603,550. שואל רש"י, בשביל מה אתה סופר אותם? כבר אתה יודע. המספר הזה שספרו אותם, 603,550, זה היה מתי, באיזה תאריך? תשרי, בשנה השנית יצאתם מארץ מצרים. הקדוש ברוך הוא מצווה לעשות משכן, וזאת התרומה שתיקחו מאיתם, זהב, כסף ונחושת, צריכים לעשות עדנים. כל אחד ייתן חצי שקל, למה חצי שקל הזה נעשה עדנים. יופי. כמה יצא? 603,550. בראבו. מגיע ראש חודש אייר באותה שנה, אותה שנה. ראש חודש אייר, אומר הקדוש ברוך הוא למשה רבינו, שאו את ראש כל עדת בני ישראל, בבקשה תספור אותם עוד פעם. שמה לספור עוד פעם? ספרת אותם השנה. מה יש לספור עוד פעם? ספרת אותם השנה. כותב רש"י, הספירה לא הייתה לפי גילאים. אומר רש"י, הספירה מה הייתה? מתשרי לתשרי. זאת הייתה הספירה, מתשרי לתשרי. כל מי שנולד מתשרי התשרי, זה באותו שנתון. זה באותו שנתון של לידה. אם זה באותו שנתון של לידה, אז לא נגדלו בינתיים. השנתון נשאר אותו שנתון. אז אין שגדלו באמצע. אז המספר הוא אותו מספר. כמה המספר? 603,550. אז למה לספור אותם עוד פעם? בשביל מה לספור אותם? אומר רש"י, מתוך חיבתן מונה אותם כל שעה. הוא מחבב. רבותיי, מחבב. יש אנשים מחבבים כסף. כל הזמן סופרים אותו, נכון? הוציא מהכספומט 2,000 שקל. הוציא את זה ביום שישי אחרי צהריים, הוא לא קנה אפילו גרעין אחד. אותו 2,000 שקל נשאר בכיס. מוצאי שבת הוא לא יצא לקניות ולא קנה דלק. יום ראשון בבוקר, לפני שהוא מתחיל את השבוע, הוא סופר. מה אתה סופר? השתנה משהו, לא קנית כלום. את הקניות קנית כבר מ... מה אתה סופר?
מתוך היבטן, אני יודע, אולי שבת המלכה הכניסה לי עוד קצת. אולי היה איזה תוספת. הוא סופר, אדם מחווה, הקדוש ברוך הוא סופר בכל רגע. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם שאלה לפני שאני ממשיך. כמה זמן לקח לספור את עם ישראל? 22 hours. זהו? פה אחד כולם? כמה זמן לקח לספור את עם ישראל? יומיים? מקור. ודבר אחד אני בטוח, פחות מ-20 יום. מאיפה אני יודע? כי ב-20 בחודש אייר נעלה הענן. כבר יצאו לדרך. לא ספרו אותם בדרך. נכון? 20 יום ודאי. עד 20 יום זה נגמר. יפה מאוד. בתוך ה-20 יום היה שתי שבתות. בשבת לא סופרים. אז כמה זמן יש לנו? 18 יום. נו, כמה זמן ספרו? אומר הרמב"ן דבר אחד אני יודע. אומר הרמב"ן. הזכיר זריזות משה רבנו במצוות השם. כי ביום הדיבור, שהקדוש ברוך הוא אמר לו שאו, באותו יום לקח את הנשיאים והקיל את כל העדה, והתחיל מה? לפקוד אותם. אבל לא נשלם המניין באותו יום. לא גמרו את זה באותו יום, אומר הרמב"ן. למה? זה מה שכתוב בפסוק אחר כך. ויפקדם במדבר סיני. להודיע שהיה במקום ההוא, אבל לא במניין, לא היום, ביום ההוא. לא גמרו את זה ביום אחד. בלתי אפשרי ביום אחד. אברבנאל, בעקבותיו, הוא אומר בפסוק, ואת כל העדה הקילו באחד לחודש השני, אין לפרש שבאותו יום שציווה משה רבנו לנותם הקילו את העם, ונמנו כולם באותו יום. כי אי אפשר שיעשו זה ביום אחד. ביום אחד? יפה מאוד. אז כמה זמן זה לקח? לא יום אחד. הרמב"ן לא נותן כמה זמן, וגם אברבנאל לא נותן כמה זמן. יפה מאוד. בא ספר רחובות הנהר, ואומר, זה לקח 20 יום. 20 יום, עד שספרו אותם. כך הוא אומר, רבותיי, 20 יום? בא ספר מגדים חדשים ושואל שאלה. רבותיי, כמה זמן לוקח לספור בן אדם? אנחנו לא מדברים מחצית השקל. תסתכלו, כאן בספירה הזאת עברו לפני משה ואהרון. עברו לפני משה ואהרון, מי אתה? מוישה. משפחה? ברקוביץ'. מה אבא שלך? יחזקאל. יופי, כמה מספר תעודת זהות? בראבו. איזה שבט אתה? גד. הכל רשום. רושמים. מה, יש רושמים. לוקח בן אדם, רושם. מהר. כמה הולך לרשום כל בן אדם? כמה זמן לכתוב? בבקשה, תוציאו איתי, תכתבו את השם שלכם, תעודת זהות. כמה זמן על השעון? כמה זה לוקח לכם? כמה? רבע דקה. רבע דקה, תוציאו את עכשיו, תכתבו רבע דקה. זה לא חוכמה, אתם מכירים איך קוראים לכם. וכשאתה אומר אבל הקצרן, אתה אומר לו איך? אומר לך אמרת, מנדלוביץ' או ישראלוביץ'. צריך לכתוב את השם שלו מדויק, הוא גם רק שם, הוא גם לא שומע טוב, בראבו. מה המספר? יופי. אז כמה זה לוקח? הכי מהר רבע דקה. רבע דקה כפול ארבע. כפול ארבע. זאת אומרת, כל אחד עבר לפני משה ואהרון, אין רישום קודם. באו לפני משה ואהרון, ומשה רבינו הכתיב את השמות שלהם. רמב"ן, פרק א' פסוק ממאי. כמה לוקח? רבע דקה לבן אדם. אתם רוצים? עשר, בסדר, 10 שניות. רבע דקה לבן אדם. אז כמה יש בדקה? 4. יופי. וכמה יש בשעה? 240. וכמה ב-12 שעות? לא למדתם ליבה. 2,880. יופי. הגלתי לכם, אחרי זה הוא התרגל, היד שלו הלכה יותר מהר. 3,000 ביום! הלך מהר, ברוך השם, בסוף, הוא כבר עשה את זה מהר. ספרו גם בלילה? ספרו גם בלילה? עם פרוז'קטור. ודאי שכן, למה לא? ומשה רבינו היה ואהרון היו ערים כל הלילה, כן? 18 יום! כן, כן, ודאי, למה לא? למה לא? היו סופרים? יופי, אז כמה זמן זה לקח? היו ערים גם יום ולילה. אם ביום 3,000, כמה זה בלילה? עוד 3,000. אז כמה זה ביום? 24 שעות? כמה? 6,000. וכמה זה בעשרה ימים? 60,000. וכמה זה ב-20 יום? 120,000. כמה יש לך בעם ישראל? כמה יש לך? 600,000. אז איפה ספרו? איפה ספרו? מה ספרו? על מה אתה מדבר איתי ספרו? אלא חייבים לומר שמה? שזה נעשה ביום אחד, וזה נעשה בנס, אומר החתם סופר. אין פירוש אחר, אין דרך אחרת. כמו שקרו כל הניסים שהיו במדבר, שעשו את המשכן בתוך,
בתוך כמה ימים גמרו את כל המשכן, התחילו בתשווה בתשרי וגמרו אותו בחפי בחודש כסלב. איך עשו אותו כל כך מהר? אין מכונות, אין לייזר, אין פטישים, אין קונגו, אין שום דבר, אין מסורים, כולם עובדים בלי שום כלי עבודה ומייצרים משכן בתוך מספר ימים. איך? בנס היה עומד, יופי. אז אם בנס היה אומר, אתה לוקח ובונה מנורה, אתה דופק עליה את המנורה ויוצא משם שושנים ופרחים, איך זה נעשה? בנס היה אומר. ואת הכרובים אתה דופק ויוצא כרובים, איך? בנס היה. וזורקים את זה לאש לתוך עיניו, נעשה מנורה, בנס היה. כל המשכן בנס, גם המניין בנס, אומר חתם סופר. חייבים לומר ביום אחד, בראבו. יום אחד, עכשיו תזכרו, שאלו אתכם כמה זמן לקחו לספור, תביא את כל הדעות. רחובות הנער אומר 20 יום, שאלה של המגדים חדשים. הרמב"ן אומר ודאי לא ביום אחד, תגנס אותו ביום אחד, אבל לא ספרו, כך אומר גם אברבנאל, אותו שיטה. רבותיי, את עם ישראל ספרו מראשית הבריאה ועד עכשיו 9 פעמים. כך כתוב בחז"ל. אחד, בירידתם למצרים 70 נפש, בירידתם כ-600,000. אחרי זה יש לנו גם, חוץ מ-600,000, יש לנו את המספר כאן, שהיה לנו בפרשת כי תישא, 603,550, בפרשת השבוע שלנו אותו מספר, 603,550, והמספר שמופיע בסוף פרשת פנחס, יש לנו עוד. רבותיי, איך יכול להיות אותו מספר? אותו מספר, המספר שהיה בתשרי, והמספר שיש עכשיו בראש חודש אייר, אותו מספר. בא רש"י ואומר, מה הבעיה? יש שנתונים, אתה יודע מה זה שנתון? אדם רושם ילדים לגנים, יש שנתון. יכול להיות שבגן אחד יש ילד אחד שהוא בן 4 שנים וחודש, אחד 4 שנים ו-12 חודשים, השאלה ממתי יש קו, אחד נוצר לפני הקו, אחד אחרי הקו, יפה מאוד. אומר רש"י, הספירה הייתה מתשרי לתשרי. המניין הזה והמניין השני היה באותו שנה, אז אין הבדל ביניהם, אז זה 603. בא הרמב"ן אומר, לא! המניין הראשון, 603,550, כלל את שבט לוי בתוכו. שבט לוי היה בתוך המספר הזה של 603,000. במניין השני אמר הקדוש ברוך הוא, אני לא רוצה לספור את שבט לוי בתוך בני ישראל, עכשיו אני רוצה לספור אותם בנפרד. כשאני רוצה לספור אותם בנפרד, המספר הזה, בלי הלוויים. עכשיו, בלי הלוויים יש לנו 603,000. כמה יש בלוויים? 22,300. אבל זה לא נכון. למה זה לא נכון? כי במספר הראשון שהיה, היה מבין 20 שנה ומעלה. המספר עכשיו אצל הלוויים זה מבין חודש. אז 22,300 זה לא הפער שביניהם. צריך לדעת כמה יש שם תינוקות וכמה המבוגרים, וזה נעשה החשבון. נפלא ביותר. עד כאן דברי הרמב"ן ודברי רש"י. רבותיי, בא ראם, רבי אליהו מזרחי, אומר, אני לא מבין. מה זה מתוך חיבתן מונה אותם כל שעה? רש"י אומר, מה אתה סופר אותם? הוא אוהב אותם, אז הוא סופר אותם. אין לך ספירה אחת שהייתה שלא לצורך. כל ספירה שספרו, ספרו לצורך. אין ספירה לא לצורך. כלומר, מה זה בא לומר? הספירה הראשונה ב-70,000 שרדו אבותיך מצרים. השנייה 600,000. אומר רמב"ן, להוזיע חסדיו של הבורא יתברך. תראה איזה חסד שיש לקדוש ברוך הוא. מה החסד? החסד שהקדוש ברוך הוא הוריד אותנו ב-70 נפש, ותראה כעבור כמה זמן יצאנו 5 מיליון. איזה חסד. אז הספירה הזאת נועדה להראות חסדי הבורא יתברך. יפה מאוד. הספירה השנייה לאחר חטא העגל, אתה רוצה לדעת מה המניין של בני ישראל? מה המניין אחרי שהרגו בהם? יצא לך 603,550. הספירה הזאת, אומר המלבים, בדברי הרם, אומר המלבים, הספירה הזאת בכלל לא קשורה לספירה הקודמת, בכלל לא. כי בספירה הקודמת לא ידעת מי נותן כסף. מאיזה שבט מה? אחד מבין 20 שנה ומעלה לקח חצי שקל, שם בקופה. לא היה רישום של משפחותם לבית אבותם במספר שמות. לקחו חצי שקל, שמו בקופה. אמרו, לא שאלו אותך איך קוראים לך, מה איתך, שום דבר. מבין 20 שנה ומעלה, כל אחד ישים חצי שקל לאדנים. לא ספרו אותם. אחרי זה ספרו את האדנים, מזה ידעו 603,550. כאן בספירה הזאת, הספירה אחרת לגמרי. מאיזה שבט אתה? מה הייחוס שלך? בין כמה? זה ספירה אחרת לגמרי. אמנם זה מבין 20 שנה ומעלה. חוץ מזה ששבט לוי מחוץ למספר, ועוד שגם מופיע משפחותם לבית אבותם, מביאים את המשפחה שלך בתוך המספר. אז מה רש"י אומר, מתוך חיבתן מונה אותם בכל שעה? כך שואל הרם, רבי אליהו מזרחי. מה התשובה? אז אומר הספר נחלת יעקב, אומר תשובה מאוד יפה. אומר הספר נחלת יעקב, שהספירה הזאת שנועדה לאדנים, זו ספירה שאתה לא צריך לספור את עם ישראל. אתה רק צריך לתת חצי שקל בשביל לעשות מזה אדנים. למה צריך לספור אותם? שכל אחד ייתן חצי שקל, ושלום על ישראל, מה צריך לספור אותם? זה שהקדוש ברוך הוא אמר, תביא חצי שקל, וגם תביא תרומה לאדנים, וחוץ מזה לספור אותנו,
זה מראה על חיבתם. קדוש ברוך הוא כאן רצה שנביא אדנים לחפר על נפשותיכם, לחפר על מה שעשינו את העגל. מה אכפת לך כמה הם במניין? אומר הספר נחלת יעקב, כאן המניין הזה נועד בשביל מה? המטרה של המניין הזה נועדה כדי לספר לעם ישראל כמה קדוש ברוך הוא מחבב אותם. יופי, בא רשי ואומר כך, המניין הראשון שהופיע בפרשת כי תשא הלך לאדנים, המספר השני של פרשת השבוע, אתה יודע למה ספרו אותם? גם כן עם מחצית השקל. מה עשו עם מחצית השקל הזה? הוא אומר רשי, זה הלך לקורבנות ציבור. קורבנות ציבור צריך לתת, לא מקבלים קורבן תמיד מיחיד. יחיד לא יכול לתת קורבן תמיד. אז הקורבן הזה, התרומות האלה, נעשו לקורבנות ציבור. אם הקורבנות האלה נעשו לתאים ציבור, שואל הספר עם רי שמי, שאלה נכונה מאוד. אם הקורבנות ציבור הוא מראש חודש אייר ואילך, נשאלת השאלה, והשאלה מתבקשת. אז במה הקריבו קורבן תמיד בכל חודש ניסן? לשיטת רשי, שרשי אומר שמה? שמחצית השקל בספירה השנייה היה לצורך מה? היה לצורך קורבנות ציבור. במה הקריבו מראש חודש ניסן ועד ראש חודש אייר? חודש שלם שמביאים קורבנות ציבור, ממה הביאו את זה? הרי לא נתנו עדיין כסף. ככה שואל הספר עם רי שמי. הוא רוצה לומר תשובה, מה התשובה שלו? אומר הספר עם רי שמי, כתוב בתורה, בתרומות המשכן, אומרת התורה, והמלאכה הייתה דיים ויותר, נשאר רזרבות. ברגע שנשאר רזרבות מתרומות המשכן, לקח משה רבינו את הכסף הרזרבי הזה, שניתן כדי להשתמש בו, לעשות מנו משכן, עד שהקדוש ברוך הוא ציווה להביא תרומות לקורבנות ציבור במניין השני של ראש חודש אייר, בכסף הזה השתמשו לצורך מה? השתמשו לצורך קורבנות ציבור, והמלאכה הייתה דיים ויותר. עד כאן דבריו הנפלאים של הספר עם רי שמי. הוא מוכיח את זה גם מדברי הרמב״ם. הרמב״ם גם כותב ככה, שאם אתה צריך כסף, נגמר לך הכסף הזה, אתה לוקח אותו משיירי המשכן. אלה הדברים שיש לנו כאן בסייעתא דשמיא. לאחר היסוד הזה, הייתי רוצה ברשותכם להיכנס לנושא מרכזי, שאני רוצה קצת להרחיב בו, עד כמה שידנו משגת. וסליחה שאני שואל את השאלה הזאת בצורה כזאת, אבל אני רוצה פשוט דבר שתמדתי בו כל כך הרבה, ולא הבנתי מה מתרחש בעניין הזה, לנסות לשטוח את השאלה בפניכם בסייעתא דשמיא. רבותיי, הקדוש ברוך הוא אומר ששבט לוי סופרים בנפרד. לא סופרים אותם מבני ישראל. שואל משה רבינו, איך אני אספור אותם? בשלמה מבין 20 שנה ומעלה, הוא בא אליי, מכניס בקופה מחצית השקל, שואל אותו לשמו, כותב את השם שלו ואת הייחוד שלו, והכל בסדר גמור. את הלוויים עונים מבין חודש ומעלה. אני יכול להיכנס לתוך אוהל של משפחה, להגיד סליחה, אני מדור לחיפוש תינוקות, בבקשה, כמה יש פה? אני יכול להיכנס, אני לא יכול להיכנס הביתה. מה אני עושה? אמר לה, הקדוש ברוך הוא, אתה לא נכנס לשום אוהל. אתה מגיע לאוהל של מטה לוי, אתה מגיע לשם, איפה שבט לוי חונים, אתה נכנס, כאן כתוב, כאן גרים באושר משפחת לוי דוד. אתה אומר, שלום רב, משפחת דוד לוי, אני באתי לספור את הילדים שלכם. אם אדון לוי יוצא החוץ, אומר משה, יש 5 ילדים, 5 ילדים פחות מגיל 20 שנה ומעלה, אני לא מקבל מאבא. אבא יכול להגיד מה שהוא רוצה. מה עושה הקדוש ברוך הוא? עומד ליד האוהל של הלוי ויוצאת בת קול ואומרת, בבית זה 5 ילדים קטנים, שמוליק בן 6 שבועות, דודי בן 1.5 שנה, חסקי בן 4, ואחרי זה זבולון בן 11, ויצחק בן 12. הקדוש ברוך הוא סופר. שמעתם? הלאה, אוהל הבא. משפחת אביגדור לוי. אביגדור, שלום, נמצא בבית אביגדור. אביגדור נמצא בבית. יופי, ריבונו של עולם, כמה יש פה? פה יש 3 ילדים, תרשום. יש אהרון, ויש לב, ויש חיים. תרשום בבקשה, הנה, בראבו, רושמים. הקדוש ברוך הוא מכריז. כך כתוב בחז"ל, לא אני אומר. את מטה לוי תפקוד, אני סופר אותם. אתה תעשה מה שאתה יכול, אתה תלך לאוהל, אני סופר אותם. סליחה שאני שואל את השאלה, ברשותכם, באמת אני רוצה לשאול שאלה, והשאלה אולי תשמע מוזרה. אני רוצה לשאול אתכם שאלה פשוטה. הקדוש ברוך הוא צריך עדכון כמה אנחנו פה? יש משרד הפנים, אתם יודעים, יש משרד הפנים. אמנם אין דרכונים, אבל יש משרד הפנים. יש משרד הפנים, ומשרד הפנים הוא מוציא תעודות זהות, יופי, הכל בראבו. רבותיי, משרד הפנים מעודכן על השנייה שתינוק נולד.
על השנייה שהוא נולד, ברגע שהמיילדת מכניסה למחשב, כן? לוורדה ברקוביץ נולד בן זכר 3.480 קילו, יופי, אבא קוראים לו יצחק, לידה חמישית, הכל עבר בשלום, מזל טוב, יוצא מספר תעודת זהות החוצה. יופי? אתה לוקח אחרי זה לוחץ, יוצא פלסטיק, האמא שאלות, שמים לילד על היד, נכון, הבן של זה, קוטעים לו על היד, נולד, וגם לאבא שמים, שהוא יוכל לקבל חנייה בלי בעיות. נכון? יופי. הולך, נכנס, יוצא, משעות ביקור, עושה ככה, והוא ראשי מראה לכולם, שלא תשים על עצמו, זה חסיסה בתפילין, זה מי שמניח שישים על ימין. יופי, בראבו. הוא מראה לכולם, הוא ראשי, מה זה טוב, בואו, חסי, בראבו. רבותיי, לפני 30 שנה נולדו לי תאומות, בסייעת השמה. יצאו תאומות, אני חושב שההפרש ביניהם היה חצי שעה או 40 דקות, אני כבר לא זוכר, 30 שנה אחורה. אחת קיבלה תעודת זהות, ככה 100, והשנייה קיבלה 236. למה? כי בינתיים, בין זה לזה, היה לך בור השם, עוד 100 לידות. לא פה, הם נולדו בתל השומר. מעייני הישועה נולדו עוד 15. בסורוקה 70 בדואים. יש מלא. ביוסף טל אחד, בהילל יפה 2, יש בור השם, במוישה לא יפה 4. קיצור, יש לך כל מיני, אתה יודע, אתה יודע, אתה יודע, אז תשרד הפעמים יודע, קודם בוחו, לא יודע. מה אתה צריך לכן לספור אותם? תתחץ על הזה, על האנטר, ויש לך תשובה, מה צריך לספור אותם? בשביל מה לספור? מה קודם בוחו לא יודע? רבותיי, השאלה היא תמיה רבתי. אני רוצה לספר לכם סיפור. אמא של חתני נפטרה, נפטרה בתל השומר, טיפול נמרץ, הייתה שם, נפטרה, קראו להם, יש הידרדרות, כל המשפחה הגיעה. יש להם רכב נכה, רכב נכה מאוד מקבלים אותו יפה, ברגע שהוא מגיע מתרומם, אתה לא מחכה, הוא רואה אותך, אומר, או, ברוך הבא נכה, מקבל אותך, בזרועות פתוחות ככה. כשאתה יוצא, אומר, תודה רבה שאתה הולך, מרים אותך, אתה לא מתעכב, לא כרטיסים, לא תשלומים, אקדם פניך לנכה, יש אווירה טובה, יופי. אתה מגיע לבית חולים, איך שאתה מגיע, הוא מזהה את המספר, צ'וק, מתרומם. הגיעו לשם, היה יציאת נשמה, בשבע בבוקר, נפטרה, כל המשפחה שם ארגנו את הלוויה, אחרי שעתיים הגיע חבר קדיש של לקחת הנפטרת, יוצאים החוצה, מגיעים למעבר הגבול, מגיעים לאוטו, מחכים מחכים שיגיע סוף סוף, יגיע, הוא יזהה אותם, הוא לא מתרומם. הוא נותן לחיצה בזמזם, ויש שם מוקד, אומר שלום, אני פה, נכנסתי, אני רכב נכה, לא נפטר. מה המספר שלך? אומר את המספר, אומר הוא כבר לא נכה. לא. רבותיי, שעתיים. שעתיים אחרי הפטירה, אוי סקפלוץ'. נגמר הנכה, נגמר התו, אתה לא יכול לשאול שום דבר. לפני 20 שנה, מה זה מה קורה? עד שהיה מתקדכן שהוא מת, היה כבר תחיית המתים באמצע. כאן, על המקום, שעתיים אחרי זה הוא לא מתרומם. למה? הוא איננו כבר. איננו, לא מתרומם במחצור. יש עדכון במשרד הפנים, טיסות נכנסות, טיסות יוצאות. מי נכנס? מעודכן אונליין, מי יוצא אונליין. שעתיים אחרי זה כבר המסוף לא מתרומם. נגמר. לא מתרומם, אתה נמחקת מרשימת המוזמנים, וזהו, אין יותר. אלה הדברים שכתוב. רבותיי, פלא פלאי פלאות. משרד הפנים מעודכן בכל רגע נתון על כל נשמה שנמצאת כאן. כל נשמה שנכנסת הוא יודע. כל נשמה שיוצאת הוא יודע. ברגע שחותמים תעודת פטירה הוא מעודכן. איננו. אתה לא יכול כבר ללכת לבנקים, דבר אחד אתה יכול לעשות, להצביע. זה לוקח כמה שנים עד שגם את זה לוקחים ממך. באופן עקרוני, הכל ממשיך לעבוד. נמקק, סגור. אין נסיעה יותר, אין בנקים, הכל נשגר. רבותיי, אני רוצה לשאול שאלות. אם משרד הפנים יודע, הקדוש ברוך הוא לא יודע. אם הקדוש ברוך הוא יודע, למה לספור? למה הקדוש ברוך הוא צריך ללכת להרי הלוויים לכל אוהב להגיד, כאן גרים 5 לוויים, כאן גרים 10 לוויים, למה? זאת השאלה. ואני רוצה בעזרת השם לומר דבר אחד. הקדוש ברוך הוא לא סופר סתם דברים. הקדוש ברוך הוא סופר רק דברים שהוא מחבב אותם. אומרת הגמרא, אדם שמוריד דמעות על אדם כשר. הקדוש ברוך הוא סופר את הדמעות ומניחם בבית גנזיו.
הקדוש ברוך הוא שבן אדם בוכה, שאיבד קרוב שלו, אדם כשר, איבד גדול הדור, והוא מוריד דמעות, הקדוש ברוך הוא סופרן ומניחם בבית כנזיו. ואם היה כתוב רק שהקדוש ברוך הוא מניחם בבית כנזיו, לא טוב? הבן אדם הוריד 30 דמעות, הקדוש ברוך הוא סופר אותם, הוא אומר, כמה הורדת 30? הוא אומר, הנה בבקשה, משה בכה על מרן שר התורה רב חיים קניבסקי והוריד 30.5 דמעות, רשום, והוא שם את זה בכספת, את הדמעות, הוא לוקח את הדמעות שהורדת, שם בכספת. הקדוש ברוך הוא סופרן ומניחם בבית כנזיו. מניחם בבית כנזיו לא מספיק, סופרן ומניחם בבית כנזיו. הקדוש ברוך הוא לא שם בכספת שם דברים, בכספת של הקדוש ברוך הוא אין דולרים, בכספת של הקדוש ברוך הוא יש דמעות, אין לקדוש ברוך הוא אלא באוצרו, אלא האוצר של יראת שמיים בלבד. הקדוש ברוך הוא יש דברים מיוחדים באוצר שלו. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם, הבאנו לפני כמה שבועות את אותו ילד יתום שבכה על אבא שלו, אם אתם זוכרים את הסיפור, רבי יוסי בן נקוניה, אתם זוכרים את הסיפור מהזוהר הקדוש, כמה דמעות הוריד הילד הזה? כמה הוריד? 370 דמעות. הקדוש ברוך הוא סופר, 370 דמעות הוריד הילד. מאיפה יודעים שיש 370 דמעות? יש למעלה מסך, טק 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 טק, קאודימה, 370 דמעות, נגמר, שמים בבקבוק, אומרים בבקשה, הילד הזה, הבן של רבי יוסי, בכה 370 דמעות. כמה צעקות צעקה אמא של סיסרא, אתם יודעים כמה? כמה? 100 דמעות. 100 צעקות שנאמר, בעד השנשקפה ותייבב הם סיסרא. בעד החלון נשקפה ותייבב הם סיסרא, אומרת רומים חזל. מי רינן? יש לנו מסורת. שהאימא של סיסרא ייבבה 100 יבבות. 100 יבבות. וזה סופרים, וכנגד זה אנחנו תוקעים בשופר כמה? 100 קולות בראש השנה. תוספות במסכת ראש השנה. 100 יבבות. אשת הנביא עובדיה צעקה לקדוש ברוך הוא, אומרים חז"ל, כמה היא צעקה? כמניין המילה צעקה. כמה זה צעקה? 275. 275 צעקות צעקה, זה נספר למעלה. רבותיי, למדנו שהקדוש ברוך הוא סופר דמעות, הקדוש ברוך הוא סופר צעקות. אין צעקה שהקדוש ברוך הוא לא שומע אותה. אין צעקה. אדם צועק, בבקשה, כל דבר נשמע. 265 צעקות יבבה הם אשת הנביא עובדיה. סופרים את הצעקות, סופרים דמעות. הקדוש ברוך הוא לא סופר סתם דברים. כמה סינים יש, אתם יודעים? כמה סינים יש? כמה יתושים שיש, אותו נפקא מינה. כמה יתושים יש? מה אכפת לי כמה יש? תשים פשש, תגמור אותם. סינים אתה לא יודע כמה יש, כמה שיש? כמה גרגירי אורץ שיש בעולם, ככה סינים יש. תספור את הגרגירי אורץ, נדע כמה סינים. הקדוש ברוך הוא לא סופר אמריקאים, לא ביידן ולא פוטין. הקדוש ברוך הוא אומר, בבקשה תספור לי את עם ישראל. מה, אתה לא יודע אותם? אני יודע. אני רוצה רבותיי לדבר על הספירה הזאת, כי אנחנו נכנסים לספירת העומר האחרונה השבוע. בשבוע הבא כבר אין ספירת העומר ביום הזה. לא, כבר בליל חג השבועות. אבל בוא נספור רבותיי, אני רוצה לשאול שאלה. הדברים לקוחים מספר המה ינחמוני. רבותיי, אני רוצה לשאול אתכם שאלה פשוטה. אדם לא יודע כמה היום לעומר. הוא נמצא בשבת במקום שאין יהודים. הוא לא יודע כמה לעומר. לא יודע מה לעשות. הוא נמצא במקום שאין יהודים, והוא לא יכול לספור. הוא יודע רק דבר אחד. הוא ספר 40. הוא לא זוכר אם זה היה אתמול או שלשום. הוא ספר 40, הוא לא יודע מתי הוא ספר. או אתמול או שלשום, הוא לא זוכר. או אתמול או שלשום הוא ספר. הוא לא יודע אם היום 41 לעומר או 42 לעומר, הוא לא זוכר. היות והוא לא יודע אם זה 42 או 41, הוא לא יודע, אז מה עושים? מה עושה? הוא סופר שניים. עם ברכה או בלי ברכה? בלי ברכה. מה הוא אומר? היום 42 יום שהם 6 שבועות לעומר, היום 43 יום שהם 6 שבועות ויום אחד, הרחמן, הוא יחזיר לעמדת בית המקדש, מרב ימינו, אמן, בראבו. בלי ברכה. למה בלי ברכה? אני רוצה לשאול אתכם את אותו שאלה, אבל הפוך. יש לך חבר טוב, גר במרוקו, בקזבלנקה. הוא בא לבקר אותך והביא לך אתרוג מרוקאי, בן פורת יוסף, איזה אתרוג, איזה צבע.
צהוב מחייך אליך ממרחק, עם גרטל באמצע, עיגול כזה באמצע, המחי, פתאום יש לו אייזנבטון, לא כזה מדלדל, אחד כזה חזק. מביא לך שניים כאלה, אומר, תשמע, אחי היקר, דוד, אני רוצה להגיד לך, הלכתי למגדל הכי יוקרתי בקזבלנקה, נתן לי שני אתרוגים, אחד הכי יפה שהיה לו בגינה, אין יותר יפה, מלמעלה זה מטה, כימו מגדל, איזה יופי, פתאום, מה זה פרי הסדר? שקיעות ובליטות, אתה יכול לראות מתי הזריחה, מתי השקיע. איזה יופי. שקוע, כל כך יפה, פרי הסדר, עליו נאמר, על זה התכוון הכזאת ברוך הוא. רק הוא רצה שיהיה ישראלי, אבל יצא מרוקו. מה לעשות? יופי. זה מה שלמדנו, פרי הסדר, יפה מאוד. הוא מביא לך עוד אחד, אומר, דוד, זה פסול למאדרים. נכנס לו מחט מהעץ, דוך אינדוך, נכנס לו בפנים, יצא לתוך הצד השני. אבל להיות שכבר חלף שבוע מאז שכתפו אותו, זה כבר נסתם, שלא תתבלבל. את זה אתה תולה בסוכה. תולה אותו בעוקץ, עם הראש, רק לא מעל הראש שלך, כי לפעמים הם יוצאים לחלט. תזיז אותו קצת, שלא יהיה בעיות. יופי, בראבו. אמר לו את זה, נפרד ממנו, יצא לסוכות הביתה לקזבלנקה. הוא שכח לגמרי, הוא יודע שקנו לו אתרוג, הוא שכח שיש שם אחד פסול, שכח לגמרי. הוא הביא לו אתרוג בתוך קופסה, עשה לו איקס על הפסול, ועל המעודר שם לו אותו יפה, ככה מסודר. על הבוקר אשתו הצדקנית, בשעה שהוא הלך למקווה לטבול, לפני שהוא הולך לקחת ארבע מינים, הוא הולך לטבול במקווה, בא לסוכה, ושם וחוזקו שבריך ושחיתם ולכיל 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 הולך ולכיל כאן ארבע מצבע מינים, עם כל התאבות, ברוך השם, הוא בעצמו לובש את הגרטל כמו האתרוג, ברוך השם, מוכן לברכה. פתאום הוא רואה שאשתו שתהיה בריאה, הוציאה את שני האתרוגים אחד יד השני, היא חשבה אחד בשרי, אחד חלבי, שמה לו, שני אתרוגים. אמר לו, דוד, הכל מוכן, רק תנענע, יופי, בראבו. הוא רואה שני אתרוגים, אומר, מאיפה יש שני אתרוגים? וואו, אחד פסול, אני לא מזהה, תגידי, שרה, את רואה אם יש פה חור? תקלת, היא לא רואה חורים, היא גם לא רואה כשיש חור במכנסיים, היא גם לא רואה, אז איך היא תראה חור שם? היא לא רואה שום דבר, לא בראבו, היא לא רואה, אין חורים, הכל טוב, הכל בסדר. מה עושים עכשיו? אחד פסול, אחד כשר, מברך או לא מברך? מברך, לא מברך, כן מברך, לא מברך, כן מברך, לא מברך. הלכה, אתם לא יודעים הלכות, מה זה טוטו? מברך או לא מברך? אוי, הנה צדיק, ספק ברכות להקל, בראבו. אז הוא אומר לא מברך, הצדיק פה אומר לא מברך. מה ההלכה בשולחן ארוך? מברך! לוקח אתרוג אחד ואומר לשם יחוד קדושי אשר קדשנו מצוותיו וציוונו על נטילת לולב והופך את האתרוג עם הפיתם למעלה, עושה אחד קצר, מניח, לוקח את השני תוך כדי דיבור, מנענע. עכשיו, שהוא כבר לקח את שניהם, ואחד מהם ודאי כשר, עכשיו הוא מתחיל לנענע לארבע רוחות השמיים. עכשיו אתה יכול לנענע 20 דקות, הכל בסדר. דבר ראשון, ברכה, אמרת ברכה, תוך כדי דיבור אתה מחליף, עכשיו אתה יכול לכל ארבע רוחות השמיים, איפה שאתה רוצה, ולהוריד רוחות ותללים וכל בסדר גמור. רבותיי, אם אתה לא יודע ספירת העומר, מה עושים? אז מה אתה עושה? אתה לא מברך, למה? למה? למה אתה לא יכול להגיד שני ביחד? היום, 42 יום, 42 יום, 42 יום, 42 יום, 42 יום, לא טוב. למה לא טוב? למה לא טוב? שאלת לכם שאלה, לא טוב? לא. בשירת העומר אתה אומר אין. אין, אתה לא אומר, אתה לא יודע מה המשפט, אתה לא סופר. או האתרוג, אתה מברך. רבותיי, הולכים הלאה? בואו נלך הלאה. קראנו בשבת שעברה בתורה, אומרת התורה בסוף פרשת בחוקו ישראל. אומרת התורה בסוף פרשת בחוקותיי את המצווה היפה הזאת. אומרת התורה, בואו נלמד מה קורה לבן אדם שנולדו לו בקר וכל מעשר בקר וצון. כל אשר יעבור תחת השבט, העשירי, יהיה קודש לשם. ברוך השם, אתה לא רבי אליעזר בן עזריה. רבי אליעזר בן עזריה אומר את הגמרא, כמה היה מפריש כל שנה? 12. כמה? 12 אלף, אומר את הגמרא בבית דף כ"ג. 12 אלף
מייסר בהמה היה לרב לזר בן עזריה כל שנה. הוא לא רב לזר בן עזריה, הוא בסך הכל כמה? זה הכל יש לו 500. 500, יפה מאוד. מה הוא עושה? הוא מעביר 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, בעשירי, פשט, קודש לשם. העשירי קודש לשם. הלאה, 11, 12, 13, 14, 15, 15, 15, 20, פשט, קודש לשם. כך הוא עושה, יפה מאוד. רבותיי, נפלא. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. לא יותר קל? כמה יש לך? 500? כמה אתה צריך להפריש בסך הכל? 50. תיקח בבקשה מסעית, תביא מסעית עם 50, אומר להודו. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 50, סגור את הדלת, ירושלים. תמסור את זה שם לדוד כהן, חבר שלי. בראבו. למה צריך לעבוד כל כך קשה? לעשות מעבר צר, אחד עובר, עוד אחד עובר, עוד אחד עובר, עוד אחד עובר, ראשים, עוד אחד, תקרא, הלאה, נקס, עוד אחד. בשביל מה העבודה הזאת? לשאלה הזאת, כך שמעתי. שמעתי פעם שהרב אליעזר גורדון, בא לבקש מאיזה עשיר אחד תרומה. הוא היה צריך להקים ישיבה, צריך מכה אחת, צריך לה... היום נגיד זה תרומה, הוא צריך 10 מיליון דולר. חבילה. אז זה היה 5,000 רובל. אז זה היה 5,000 רובל, זה היה סכום שאפשר לבנות אותו ישיבה. הוא בא 5,000 רובל, העשיר אומר לו, כבוד הרב, אתה יודע מה זה 5,000 רובל? אתה יודע מה זה 5,000 רובל? אמר, 5,000 רובל. אתה יודע מה זה 5,000 רובל? אתה יודע מה זה 5,000 רובל? אמר לו הרב אליעזר גורדון, אני צריך לבנות ישיבה. הישיבה אני צריך 5,000 רובל, זה מה שאני צריך, ואני צריך לבנות ישיבה, צריכה להיות ישיבה יפה, שאנשים יהיה להם נוח למנות, זה מה שאני צריך. אמר לו אותו עשיר, כבוד הרב מבין אותי? הוא אומר, בטח אני מבין אותך. תסביר אותי. הוא אומר לרב גורדון, תסביר אותי עכשיו. אותך הסברת יפה, עכשיו תסביר אותי. ובטח, אני אסביר לך אותך. אתה הולך להוציא עכשיו 5,000 שקל, מזומן מהכספת. זה הורס לך את המחזור, זה משנה לך את כל המערכות. הוא אומר, אתה יכול לתת, 1, 2, 3, אבל להוציא הכל? בדיוק מה שאמרת, זה מה שעובר לי בראש. אמר לו הרב גורדון, מה שעובר לך בראש, הקדוש ברוך הוא כבר כתב בתורה. אומר לו, מה? כתוב שאדם שיש לו בהמות שנולדו, מה הקדוש ברוך הוא אומר? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10, פשט. 1, 2, 3, 4, 5, 10, פשט. אומר, למה לא יותר פשוט? כמה אתה צריך? 500? יש לך 500? תביא מסעית, שים 50, וסע איתם לירושלים. למה אחד אחד? הקדוש ברוך הוא מכיר את האדם, מכיר אותך יותר טוב ממה שאני מכיר אותך. אומר, בוא תראה, 1 שלך, 2 שלך, 3 שלך, 4 שלך, 5 שלך, 6 שלך, 7 שלך, 8 שלך, 9 שלך. אחד לקדוש ברוך הוא. לא מגיע לו, אחי? לא מגיע לו. 9? כבר נתת. 1 לא מגיע לו? 1, אין לה 1. טוב, סגרנו. 1 שלך, 2 שלך, 3 שלך, 4, תראה, 5 שלך, 6 שלך, 7 שלך, 8 שלך, 9. רק 1 לקדוש ברוך הוא לא מגיע לו? תראה כמה יש לך כבר שם. חי. זה שלך, חי התלעים יש לך שם. לא תיתן לו 1? כי הקדוש ברוך הוא ידע שאם יגיד למישהו לקחת בוכתה של 50 ממסעים, זה נראה כאילו אתה מבקש ממנו תרומת איברים. לקחת ממנו כזה חבילה? אחד, ועוד אחד, ועוד אחד, וגם לא צריכים לגמור את זה ביום אחד, אפשר לקחת קצת אוויר, לצאת לשאוף אוויר. לא מכה אחת, אתה יכול לקבל דום לב מכה אחת. תעשה את זה לאט לאט. אומרת התורה, מעבירים אחד אחד, בעשירי, קודש לשם. אנחנו מאוד מחוברים למעשר בהמה הזה, נכון? קבע קורס. רואי עד, רואי, מעביר צוין, עוד מעט, עוד 3 חודשים, התחלתם להתכונן כבר, טוב? רבותיי, אלה הדברים שכתובים כאן. אומרת הגמרא, מסכת בבא מציע דף ו, אדם אחד העביר 50 כבשים, יש לו 500 טלאים, הוא כבר העביר 100, יש לו 10 מסומנים, 10 מסומנים, ויש לו כמה? מתוך 100, יש לו 90 לא מסומנים. פתאום אחד מאלה שכבר עברו את הביקורת, עברו את הביקורת, כבר עברו תחת השבט, אחד מחפש את אחותו התאומה. איפה אחותי? איפה אחותי? הוא לא מוצא אותה. היא בטח שמה. צ'וק! קופץ בחזרה. קופץ בחזרה. קופץ איך עוד מן המינויים. אחד מאלו שנמנו קפץ לצד השני.
עכשיו שמה כמה יש? 401 בעלי חיים. יש 401 טלאים. מה אתה עושה עכשיו? כולם יודעים למקודם ספירת העומר, כולם ירו. מה עושים? קוף עצך המנוי בו, מציע וב, מה קורה? כולם פטורים! אתה לוקח את ה-401, אומר הביתה. 10 מסומנים, 401 הביתה, כולם פטורים. למה כולם פטורים? למה כולם פטורים? למה, מה קרה? למה כולם פטורים? שואל תוספות, למה הם פטורים? תגיד, פשוט מאוד, זה בטל ברוב. אחד נכנס, יש לך 400 שעדיין לא עברו, אחד נכנס, בטל ברוב, תמשיך לספור. לא תוספות, לא. לא. ואל תאמר לי מה, בגלל מה? דובור שבמיניון, והגמור בבית צומרת שדבר שבמניין לא בטל. אומר התוספות, אתה לא יכול להגיד לי זה, למה? כי דבר שבמניין לא בטל זה דרבונון, ומעשר בהמה זה מדאורייתא. אתה לא יכול להגיד לי את זה. אז מה עושים? 400 הולכים הביתה. למדנו, רבותיי, מה עשיתם קובצס? הוא אומר תשובה נפלאה ביותר, אומר עשיתם קובצס. אתה יודע מה? מה הבעיה פה? למה פותחים את הכל? אתה יודע, אני אגיד לך את התשובה. ברגע שאתה מעביר אותם עכשיו, את העשר הבאים, ובתוך העשר נכנס גם אחד שקפץ, ספרת 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, הוא השמיני. הוא לא שמיני, הוא כבר נספר. אז מה הוא בעצם? כלום. אז עכשיו שאתה סופר את התשיעי הוא בעצם השמיני, ושאתה סופר את העשירי הוא בעצם התשיעי קודש לשם? לא! הקודש ברוך הוא רוצה שהעשירי יהיה קודש לשם. זה רצונו של הקודש ברוך הוא. בספירה אין ביטול ברוב. כשאתה סופר, אתה צריך לדעת מה אתה סופר. כשאתה סופר ספירת העומר, זה לא אתרוגים, שאני לוקח אחד כזה, אחד כזה, ואני יכול לנענע ולשאת. לא. בספירת העומר שאתה סופר, אתה צריך לדעת מה אתה סופר. אם זה 40, זה 40, אם זה 41, זה 41. אם אתה לא יודע מה אתה סופר, אל תברך. אשר קידישנו מצוותיו וציוונו על ספירת העומר. כמה יום לעומר? ככה וככה. אין ככה וככה. אין, ספירת העומר, אתה יודעת מה אתה סופר. אם אתה לא יודע מה אתה סופר, אל תברך. אתה יכול לספור. 41 ו-42, ומחר תשאל מה היה, ואז ממה נפשך ספרת. אתה יכול להמשיך עליו לברך, אבל אתה לא יכול לספור, לא יכול לברך עליו. קופץ אחד מן המינויים, אתה לא יכול לספור אותו. למה? כי הוא כבר נספר. אם הוא כבר נספר, כשאתה לוקח והוא עובר החמישי והשישי, אז ברגע שאתה מכה בעשירי, הוא לא עשירי, מה הוא? התשיעי. אז הכל לא נספר. לכן הוא פטור. כי בספירה אתה צריך לדעת מה אתה סופר. רבותיי, אחרי שלמדנו את היסוד הזה, נוכל לומר דבר נפלא. רבותיי, הקדוש ברוך הוא אומר, מנו ויצרו. תקראו את פרשת במדבר לפני שאתם הולכים לקבל את התורה. למה? למה צריכים פרשת במדבר לפני קבלת התורה? לא יודע למה? מסיבה פשוטה. כיוון שבני אדם עוברים במהלך חייהם כל מיני חוויות, והחוויות האלה נותנת להם הרגשה שאף אחד לא סופר אותו. אף אחד לא. אם זה ילד בבית ספר שאומר המורה לא סופר אותי, אם זה מורה בבית ספר שאומר המנהל לא סופר אותי, אם זה פקיד בבנק שאומר המנהל לא סופר אותי, אם זה פקיד במקום אחר שאומר זה לא סופר אותי, מה זה לא סופר אותי? אני לא מחשיב אותו בכלל. הוא לא, בכלל, אני נראה לו כמו ענן בכלל. הוא לא רואה אותי בכלל. אדם שמרגיש שלא סופרים אותו, הוא לא יכול לקבל תורה. הוא יש לו נמיכות קומה. הוא מרגיש דפוק, הוא מרגיש ירוד. אומר הקדוש ברוך הוא, המורה לא סופר אותך, המנהל לא סופר אותך, המשפחה לא סופרת אותך. אבל אני סופר אותך. להודיע חיבתן של ישראל לפני המקום. מה חיבתן? מה הקדוש ברוך הוא לא יודע כמה מספרים יש? משרד הפנים יודע, הוא לא יודע. אומר הקדוש ברוך הוא, אני יודע בכל רגע נתון מי נולד. ואני יודע בתור עובר מה יצא ממנו. ואני אגיד לך גם את התאריך שהוא ייוולד. הכל נקבע אצלי. אבל אני מצווה לספור אותך, אתה יודע למה? כי דבר שבמניין לא בטל.
דבר שבמניין לא בטל. כי דבר שהוא נספר, אתה מוכר אננס. אתה לא יכול לבטל אותו. זה לא גרעינים של אורז. כי אננס נספר ביחידה. תבנית ביצים נספרת ביחידה. זה לא גרעינים של גרעינים שאתה קונה קילו גרעינים. אין גרעין אחד, אף אחד לא מוכר גרעין אחד. אפילו אחד שבא לחנות, הוא טועם 100 גרם גרעינים עד שהוא קונה. מי קונה אחד? מי קונה אחד? כולם מזכים את המוכרים בכמה ברכות, ברוך השם. עם הלמך יום, עם ברכת המזון על הדרך. דבר שבמניין מחשיבים אותו, הוא לא בטל, זה מה שכתוב כאן. יהודי! אומר הקדוש ברוך הוא, אני סופר אותך! לא שאני לא יודע מה המספר. יודע מספר אונליין בכל, יודע מספר כולכם. אנחנו אומרים בברכה שבאים לבית עלמין. יודע את המספר שכולם, גם בנכנסים וגם ביוצאים, הכל הקדוש ברוך הוא יודע. אם הקדוש ברוך הוא יודע הכל, רבותיי, אז למה הוא סופר? הודיע רש"י במקום להודיע חיבתן. למה להודיע חיבתן שמונה אותם בכל שעה? למה הוא צריך לספור אותם? מה המצב בספירה? בשביל מה סופרים אותם? אתם יודעים למה? כיוון שהקדוש ברוך הוא רוצה להגיד לכל יהודי, כולם לא סופרים אותך, אני סופר אותך. דבר שבמניין לא בטיל, שלא תרגיש במחות קומה בפני אף אחד. אתה יודע מי אתה? אתה בן של הקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא שומע לך מחי המלאכים, תסתכל עליו, הוא סופר אותך. שלא תרגיש שפילות ברך. אתה הולך לקבל תורה, תגיד, מי אני? המורה אמר לי שאני אפס אפסים. בזה אמרו לי שאני לא שווה כלום, אין לך עתיד. אם הקדוש ברוך הוא סופר אותי, יש לי עתיד, כי דבר שבמניין לא בטל. זה מה שנאמר כאן. להראות לך שקוף עציך מנומנויים כולם פטורים, למה? ללמד אותך כמה דבר שבמניין חשוב. זה היסוד שכתוב כאן. עם אלה הדברים אנחנו ניגשים לחג השבועות. בשבוע הבא, בעת הזאת, כבר יהיה ליל חג השבועות, כבר נהיה בשעה של אומרים תיקון, או כל אחד לומד. זה לילה שברוך השם כבר נכנסים בשעה הזאת, כבר מתחילים ללמוד את תיקון חצות, את תיקון לתיקון ליל שבועות. רבותיי, אני רק רוצה לומר דבר אחד. אם אמרנו שראש השנה הוא יום הדין לתוירו, אם שכותב הרוקח, רבי אלעזר מגרמייזה, בפרשת פנחס כתוב ביום הביקורים ולא חג הביקורים. למה? כי זה יום דין שהקדוש ברוך הוא דן את האדם, עץ חיים אל המחזיקים בה. כמה תורה יצא ממך, כמה תורה תצפיח להפיץ, כמה תלמידים יהיו לך, כמה הבנים שלך ידעו תורה, כמה אתה תדע תורה, כמה כוחה לשבת ולהגות בתורה, כמה תוכל לחדש בתורה, כמה יהיה לך טעם בתורה, כל זה נידון לחג השבועות. כך אומר לנו רבי אלעזר מגרמייזה, כך כותב השער בשם תולעת יעקב. רבותיי, כתוב בחז"ל הקדושים, מופיע להלוכה במשנה ברורה בשתי מקומות, שהאדם חייב להתפלל על ילדיו בכל יום, בכל יום. כך כותב המשנה ברורה בשתי מקומות. אחד בסימן ממזיין, כותב המשנה ברורה. ותמיד תהיה תפילת האב והאם שגורה בפיהם, להתפלל על בניהם שיהיו לומדי תורה, וצדיקים ובעלי מידות טובות. ויכוון מאוד בברכת האהבה רבה, ובברכת התורה, בשעה שאומרים ונהיה אנחנו וצאצאינו, וצאצאי צאצאינו. וכן כשאומר בהובה לציון, למען לא ניגע לריק ולא נלד לבהלה. כמה אנשים יגעו לריק, גילו ילדים עד גיל 15, 16, ויגעו לריק, והכל, כל החינוך, הלך לאבדון. ונלד לבהולו, לא נשאר מזה כלום. כמה אדם צריך לבכות לקדוש ברוך הוא, מגיע יום הדין, יום הדין על הילדים שלנו. אנשים חושבים, צריך להתפלל על ישיבות בשעה שהוא נכנס לישיבה. צריך להתפלל על ישיבות שהוא נולד, בברית, צריך להתפלל שיתקבל ישיבה טובה, ושירי דורות ששרים ובורכים, ויגדל עבד נאמן לקדוש ברוך הוא. כותב המשנה ברורה, בסימן קוף קף בית, ראוי ונכון לכל אדם להתפלל בכל יום בייחוד, שלא תמוש התורה מפיו ומזרו וזרע זרו, ושיהיו כל יוצא חלציו, עובדי השם באמת, ושלא יימצא פסול בזרו. ותפילת הורים מתקבלת ביותר. רבותיי, הולכים לרבנים לקבל ברכות, הכל נכון, אבל צריך לדעת שתפילת ההורים מתקבלת ביותר. הדבר הכי חשוב זה תפילת ההורים.
מספר תנת ואליהו, פרק י"ח, אומר תנת ואליהו, מעשה בכהן אחד, שהיה ירא שמיים, וכל מעשיו הטובים שהיה עושה, היה עושה בסתר. והיו לו 10 בנים מאישה אחת, 6 זכרים ו4 נקבות. ובכל יום ויום היה מתפלל ומשתתח, ומבקש רחמים ומלחך בלשונו עפר. מפרשים את תנת ואליהו, היה עושה השתתחות על הרצפה, משתתח, יפנה ורגליו על הרצפה, כדי שלא יבוא אחד מהם לידי עבירה. ששום ילד שלו לא ייכשל בדבר עבירה, עם כל האסונות של המכשירים שיש היום, שלא ייכשל בדבר עבירה, ולבוא לידי דבר מכוער. ואמרו לו, יוצא שנה, ולא שנתיים ולא 3, עד שבא עזרא הסופר, ואלה הקדוש ברוך הוא את על ידו את ישראל מבבל, ואותו כהן עמהם. ולא נכנס הכהן ההוא לעולמו, הוא לא נפטר, עד שראה כהנים גדולים ופרחי כהונה מבניו ומבני בניו עד 50 שנה. ואחר כך נכנס אותו כהן לבית עולמו. ועליו הכתוב אומר, בטח בהשם ועשה טוב, שכון ארץ וראה אמונה. רבותיי, בואו נעשה כמו אותו כהן גדול, שמה? עמד בתפילה, היה מלחך באפר, לא אומר לכם לשטוח פניו וידיו על הרצפה. אבל תפילה אפשר לעשות כל יום, ונהיה אנחנו בצאצאינו, שהתורה לא תמוש מפינו, שלא נלד לבעלה, לא בנים ולא נכדים, שכל הילדים שלנו דורות ישרים ומבורכים, כולם בעזרת השם, יראי השמיים ועובדי השם באמת, בעלי חסדים, דרך ארץ קודמו לטוירו, שיהיו אנשים טובים שמאירים פנים אחד לשני. והקדוש ברוך הוא בעזרת השם יעזור לכולנו להיכתב ולהיחתם בספרם של תלמידי חכמים, שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו תורה בשתי ידיים, אורך ימים בימינה ובשמאלה, עושר וכבוד בשני ידיים, ונזכה כולנו בעזרת השם לראות בנים וחתנים הולכים בדרך השם באמת, כולם יזכו להקים בתים טובים, כולם יכוונו בשעה שקוראים בתורה על מעמד הר סיני, יכוונו על חולי עמו ישראל, ונזכה כולנו לראות בבניין בית הבחירה במהרה בימינו, אמן.